לא פעם ולא פעמיים העירו לי אחרי שיעורים. ואני אוהב לקבל הערות. אין לי בעיה עם הערות. אני גם באמת מאיר פנים למי שמאיר לי, בתנאי שהוא מאיר לי, אבל מאיר לי כדי לבנות ולא להרוס. ואני מקבל הערות, במיוחד שהן בונות. הרבה פעמים דיברתי על כיבוד הורים. יש לי מעל 30 שיעורים על כיבוד הורים. אבל הרבה פעמים אני גם מקבל הערות מילדים שאומרים לי, אתה מדבר איך צריך לאהוב אותם. אבל אתה לא יודע כמה אנחנו חסרנו מאהבה מהם. אתה מדבר כמה לכבד אותם. אבל אתה לא יודע כמה הם החסירו כבוד מאיתנו הרב. אתה מדבר תמיד, אמא, אמא. אבל איפה אמא שלי הייתה שהייתי צריך אותה? אומר, אתה צועק בשיעורים, אבא. איפה אבא שלי שעזב והלך לגור עם גויה? רגע לפני השיעור פה, בא אל הילד שאני מאוד אוהב. ואמר לי, אני אוהב לשמוע אותך, אבל גרמת לי בשיעור שלך לכבות אותך. אמרתי, למה חיבית אותי? הוא אומר, כי אתה דיברת על יתום ואלמנה. ואתה אמרת שיש הרבה כאלה שההורים שלהם כבר לא בין החיים, והם יתומים, מרחמים עליהם. אומר, ואתה הזכרת שיש אנשים שבאים לבית כנסת, תורמים ליתומים, אבל כשהם רואים ילד בבית כנסת לבד בלי אבא, הם לא באים מחבקים אותו ושמים עליו את הידיים. אומר, ואני נזכרתי בעצמי, כשהייתי בא לבית כנסת, כולם היו שמים את הידיים על הילדים. ומרוב בושה ובדידות ולבד בלי אבא, הייתי מתעטף בתלית שלי. והייתי מחכה שמישהו יעטוף אותי. ושאתה אמרת את זה שיש אנשים כאלה כמו רבי ברק, שראו ילד כזה בבית כנסת, הם לא שאלו את עצמם, יש לו אבא, אין לו אבא. הוא ראה שאין לו עכשיו אבא, הוא הפך להיות אבא שלו. אומר לי, לא היה מי שיעשה את זה. פה עצרתי, לא יכולתי לשמוע אותך יותר. ומזה אני רוצה להתחיל. אומר שלמה המלך, יולד כסיל, לתוגה לא ולא ישמח. אומר שלמה המלך, יולד כסיל, לתוגה לו ולא ישמח. מי לא ישמח? אבי נבל. אומר שלמה המלך, פה נאמר, יולד כסיל לתוגה לו. אמרו חכמנו, מי זה יולד כסיל לתוגה לו? זה מי שיש לו ילד, והוא הביא ילד לעולם, והוא גורם לו להיות כסיל. לא שמלכתחילה הילד טיפש, והוא ילד אותו, אז הוא אומר, תראה איזה טיפש ילדתי. לא אומרים רבותינו, תהית במה שהבנת, לא הבנת נכון. יולד כסיל לתוגה לו. זה אתה הפכת אותו לטיפש. יש לי ילד מתוסכל. לא, לא, אומר שלמה המלך, אתה הפכת אותו למתוסכל. יש לי ילד, מה? כל הזמן מחפש צומי. אתה הפכת אותו למחפש צומי. כי אם היית נותן לו צומי, הוא לא היה מחפש אבישי. אומר שלמה המלך, יולד כסיל לתוגה לו. אתה חושב שעכשיו הוא הרס לך שהוא כזה? ולמה הוא כזה? למה הוא נולד לי ככה? לא, אני היום הייתי עם הילדים שלי בבוקר, בעוד השרון, בשיבולת השרון, היינו היום בשיבולת, אני והילדים שלי. ישב, הנה הבת שלי פה, הגדולה כפרה עליה, החיים של אבא. ישב, אוסנת, עד שאת ליד הילדה שלי, שאת בשבילי כמו אחותי, לא פחות מאחותי, זה בעלך יודע כמה. הבן שלך יודע כמה, את אחות שלי. אנחנו היינו היום בשיבולת, אכלנו ככה, ישבנו ביחד כולם, כל המשפחה. ישב מאחור מישהו עם ילד, עם בעיות, מה זה בעיות? תסמונת, והוא על ה... הוא צרח וצעק, ואת רואה את הבחור שם לידו שהוא לא היה אבא שלו. והוא בא לי בול לשיעור הזה, הוא בא לי, איך אומרים, פלומבה לשיעור הזה. סופי, איך אנשים שם נבלו כמו, אה? היו שם זוג כמו, ברחו, יש עוד אשר הלכו. והוא בא, והוא, אוסנת, שלי את הילדה, הוא מרגיע אותו.
בסוף יש תמונה שצילמת אותי עם הילד הזה, נכון? יש תמונה בעריכה? אני רוצה שתעלו את התמונה, תשלחי את זה לשלומי, תעלו את התמונה בעריכה. אוסנד, הילד צורח. ואני רואה ככה, כולם מסתכלים, הילדים שלי כפר עליהם רגישים. אמרו לי, אבא, למה הוא ככה? מה הוא ככה? אחר כך אני אומר, מי זה שם איתו? אני אומר, בטח זה אבא שלו. בסוף היא אומרת לי, אבא, לא, לא, אני... זה לא אבא שלו. אז מי זה? הוא אומר, זה מי שמטפל בו, מדריך אותו. אתה רואה בן אדם שהוא לא אבא שלו. איזה סבלן הוא אליו. איך הוא סבלני אליו, אשר. הוא אומר לו, לא, אסור ככה. למה ככה? מה הבאתי לך? אתה עשתה בורקס? כן, לא, אתה צועק? לא, למה? תגיד תודה, הוא תודה, הוא אומר לו. לא טוב, עכשיו אני אוכל איתך, מלטף אותו, אבי שלי, לא אבא שלו. מלטף אותו, מחבק אותו. כשהם באו ככה לצאת, הוא צרח, מחה כפיים כזה. כאילו, הוא אמר שהוא סבל, אתה כזה. באתי לו, אמרתי לו, אני יכול לתת את ספר מתנה? אומר לי, איזה, אמרתי לו, ספר ממש יפה. הוא יוכל לקרוא לבד, הוא אומר, לא, לקרוא הוא לא יוכל. אמר לי, אתה תוכל להקריא לו? הוא אומר, אני מבטיח לך שאני אקרא לו אותו. אמרתי, אתה לא, הוא לא אומר, אני לא אבא שלו, אני מטפל בילד הזה. הוא כמו הבן שלי. הלכתי מהר, קראתי לליעד, ליעד רץ לאוטו, הביא לי ספר. הבאתי לו את הספר, הצטלמנו ביחד עם הספר. אז הוא ככה, כזה פחד, הוא לא... אז אמר לו, המטפל הזה, אמר לו, אל תפחד, זה אשתו, הוא מביא לך מתנה, תצטלם איתו. תחייך, הוא אמר, אתה רושם תחס וקראת חייך, הוא אמר לו. אתה יכול לך, אתה יכול להפוך ילד חולה לבריא. אתה יכול להפוך ילד קטן לגדול. אתה יכול להפוך ילד מסכן לילד ענק. אומר שלמה המלך, הכל תראה במי בכלל. אני מכיר הורים שיש את הילדים תסמונת דאון. הוא אומר, זה המתנה הכי גדולה שקיבלתי. אומר שלמה המלך, דע לך, כשם שאנשים אוהבים לאכול מאכל בשרי חם ואת החלב עיקר, יש אנשים אומרים לך, לא, אני בשר אוכל רק שהוא חם. ואני את הגבינות שלי אוהב רק שהם, כי הוא לא אוכלים גבינה על הפלטה. הוא אומר, וכשם שהכל תלוי בזוגיות באישה, אישה בונה, אישה הורסת, כתוב, בחוכמה בנתה ביתה. הוא אומר, כך תלוי הילדים בהורים. הכל תלוי בהורים. כמה חום הבאת עליהם? כמה לא ערבת אותם במה שאסור לערב אותם? מה זה אתה מערב את הילדים שלך במה שאסור? אתה גומר אותם. אחר כך אתה בא ואומר, הנה, תראה, יצא מתוסכל. אתה תסכלת אותו. תראה את הבן שלי, איך הוא יצא, אני צריך לטפל בו טיפולים נפשיים. נו, מה זה, מה? אתה עשית אותו חולה. אומר שלמה המלך, יולד כסיל לתוגלו. לא. הוא לא כזה ועכשיו אתה מסכן שהוא כזה. הוא מסכן שאתה כזה. הוא נהיה מסכן בגללך כי עשית אותו מסכן.